אני יכול לזרום, פותח את הפה במקום מילים יוצא לי חום. אני חם, הכי חם שיש היום. חפש אותי בשוק עם תמצא, תביא קרטון אחי. אני חם, לא סתם סוף אותך אוזניים. תלחץ טוב, רוץ מהר לשטוף את זה עם מים. אחד אחד שתיים, תיקה אחד שתיים אחד. עזוב המיקרופון אצלי בידיים, גם עם מילים ללא פזמון. אני תמיד נשאר ראשון, אני פתח עיתון. השם סב מצלצל כמו פעמון. אני זה שעובר דרך החור באוזון. חודר לכם לראש כמו כדורים, חודר שריון. צולל, אני צולל חזק כמו קמיקזים. שילובים מטורפים כאילו בלזי ארזי. שואלים אותי איך תצא קדימה, המילים שלך פצצות יותר מהירושימה. אז יכול אני יכול, יאו, הרי לעומק המילים שלי טיטניק. לא תצלול חיקורים, מנסים ונושרים בי כמו מכס. כל אחד נהיה כוכב, אני נהיה השמש. יוצא דופן בכל אופן, יוצא לי מדבר בסלים, נשמע כמו רובוט, מה קורה לי? מתוך הערפל כדאי להתרחק, צוציק סבלימינל שולט ברחוק כמו משה אופניק. מה? אני יכול להתעלק על הלוקה, להתקפץ הקרצייה ולתת לפחם לא הגביעה. יכול לגרום לצד לברוח מהבית ולהכניס את קמל ג'ולה למלאי. אני חריף שממני אלכוהול משתכר. אני יכול ללמד גם את מקסימוב להמר. יכול להרוס לנפה את החלונות של ביל גייטס. אני יכול לתת תינוק למוצץ. אני יכול להחזיר גם חזיר בתשובה. אני יכול ללמד את דוקטור רות על אהבה. יכול לתת לקבל שמחה פתור, אבל לא יכול לכבות האור. אני יכול לפרוץ קדימה, להמשיך ולגדול לך, רק לעלות בחיים, לא לבחול, לצייר משפטים כאילו מכל דף סגנון של היום. כבר המצאתי אתמול, מימין או משמאל עובר כל מכשול. אם אני בועט אז תאמינו שזה מי יורה כדורים, אני יורה במטול, מכוון לפנים ומקפיץ את המכלול. יש לי קול כמו טרול, סף מחוספס, לא רוצה לשיר זול. היום בשביל הכסף עושים את הכל, אפשר אפילו לראות כמסים בבייבי דול. שמת מיליון, מה? זול. כסף מתבזד בין הידיים כמו חול, אז למה לסבול ולעשות כלום? רון שובל, תן להם בווליום. אני יכול שמעתי את סבלימינל, סבלימינל, סבלימינל. קניתי את הדיסק האורגינל, סבלימינל, סבלימינל.